Perek Kaf Gimel Massachor Helilu Oniyot Tarshish Kishudad Mibayit Mibo Meeretz Kittim Niglalamu Dommu Yoshevei Soher Tzidon Over Yam Mileuch Uvemayim Rabbim Zera Shihor Ketzir Yeor Tevuatah Vattehi Sehar Goyim Boshi Tzidon Ki Amar Yam מעוז הים למור, לא חלתי ולא ילדתי ולא גידלתי בחורים, רוממתי ותולות. כאשר שמע למצרים, יחילו כשמע צור. עברו תרשישה, הלילו יושבי אי. הזאת לכם על ליזה, ממקדם קדמתה יובילוה רגליה, מרחוק לגור. מי יעד זאת על צור המעתירה, אשר סוחריה שרים, כנעניה נכבד ארץ. אדוני צבאות יעצה, לחלל גאון כל צבי, להקל כל נכבד ארץ. עברי ארצך כיאות בת תרשיש, אין מזח עוד. ידו נטע על הים, הרגיז ממלכות, אדוני ציווה אל כנען, לשמיד מאוזניה. ויאמר, לא תוסיפי עוד לעלוז המעושקה בתולת בת צידון, כי תמקום יעבורי, גם שם לא ינוח לך. הן ארץ כסדים, זה העם לא היה, אשור יסדה לציים, הקימו וחוניו, עוררו ארמנותיה, סמא למפלה. הלילו אוניות תרשיש, כי שודד מעוזכן. והיה ביום ההוא, ונשכח הצור 70 שנה, כי ממלך אחד מקץ 70 שנה יהיה לצור כשירת הזונה, כי כינור סוב בעיר זונה נשכחה, הטי ונגן הרבי שיר למען תזכרי, והיה מקץ 70 שנה, יפקוד אדוני את צור ושבה לאתננה, וזנתה את כל ממלכות הארץ על פני האדמה. והיה סחרה ואתננה קודש לאדוני, לא יעצר ולא יחסן, כי לי יושבים לפני אדוני יהיה סחרה, לאכול לשבעה ולמחסה עתיק.